אלה כמו בדרך כלל שתי פרשיות, שתי פרשות שמחוברות, הם לא רק חיבור טכני, כי אין מספיק שבתות בשביל כל הפרשות, אלא בעצם יחידה אחת שאפשר לפצל אותה לשניים, אבל ברור שויקל פקודי זה מעשה המשכן עד הגמר, עד הכילוי של מעשה המשכן, מההתחלה עד הסוף, כאשר ההבחנה היא רק הבחנה בין עשיית המשכן, עשיית הכלים, הבגדים, המבנה, שזה פרשת ויקל, לבין הסיכום וההקמה, כלומר לא עשיית המבנה עצמו, אלא או עשיית הכלים, אלא ההקמה שלו, שזה נמצא בפרשת פקודי הסיכום, סיכום הסכומים, כמויות וגם ההקמה. זה הבדל. אפשר להפריד, אפשר לחבר, ברור שזה עניין אחד, זה נמשך ברציפות מההתחלה עד הסוף. בפסוקים שפותחים את פרשת ויקל, עוסקים בעניין השבת. ויקל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת, לא תבערו אש בכל משבותיכם ביום השבת, ואז מיד נכנסים לעניין המשכן. ויאמר משה כל עדת בני ישראל לאמור, קחו מאיתכם תרומה, וכולי, כמו שנמצא בתחילת פרשת תרומה, ויקחו לי תרומה, השם אומר למשה רבנו, וכאן משה רבנו אומר לישראל, מה שציווה אותו השם, ויקחו לי תרומה, זה בסך הכל המשך של פרשת תרומה, וכל הפרשה הזאת היא בעצם המשך של פרשת תרומה ופרשת תצווה, כל פרשת ויקל. אז, אבל יש שני פסוקים בהתחלה, שלושה פסוקים בהתחלה, שמדברים מעניין השבת. פסוקי החתימה של מעשה המשכן, שחורגים מהמעשה עצמו, נמצאים בסוף ספר שמות, ממש פסוקים האחרונים, למדלד עד למדחת. ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד אדוני מלא את המשכן, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד כי שכן אליו הענן, וכבוד אדוני מלא את המשכן, ובעלות הענן מעל המשכן יישאו בני ישראל בכל מסעיהם, ואם לא יעלה הענן ולא יישאו עד יום מעלותו, כי הענן אדוני אל המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם. אחרי שמשה רבינו ושאר כל ישראל מחלים את המלאכה, כמו שכתוב בסוף פסוק למד ג', ויחל משה את המלאכה, אז התורה מתארת את התגלות השם בכבודו, בעננו, בכבודו, על המשכן, וזה סוגר את הסיפור. זאת אומרת, המסגרת של סיפור מעשה המשכן זה שבת בהתחלה, ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש, והתגלות על ידי כבוד השם במשכן, עיני ישראל, בסופו. זאת המסגרת של, של מעשה המשכן, מסגרת ברורה. אבל צריך לתת את הדעת מה היחס בין ה... פתיחה לבין החתימה, בין השבת, שהיא ציווי שמופיע כבר כמה פעמים בספר שמות, הוא לא חדש, גם על זה צריך לדבר, כן, למה עוד פעם הוא מופיע, לבין ההתגלות שמופיעה בסוף, שהיא נגיד עניין מעבר לעשיית המשכן, אולי אפשר להגיד תכלית המשכן, כוונתו, מגמתו, שהשם מתגלה בתוכו, ובפסוקים האחרונים של ספר שמות, באמת מתארים את זה. מה היחס בין הפתיחה של שבת לבין הסיום של ההתגלות? זה מה שככה אני רוצה להבין במבנה. יותר מזה, כפי שפתחתי ושאלתי, הציווי על השבת, הוא נמצא כאן כבר בפעם, נגיד עשה חשבון, בפעם ה-1, 2, 3, 4, זה הפעם החמישית בספר שמות. שיש ציווי על השבת. איפה יש ציוויים? נזכר. יש ציווי בעשרת הדיברות, יש ציווי פרשת משפטים, ששת ימים תעבוד ויום השביעי תשפוט, למען ינוח שלך וחמורך וינפש בין עמתך והגר. אחר כך יש בפרשת כי תישא, פרשת ושמרו בני ישראל את השבת לעשות שבת באורתם ברית עולם. אחר כך יש עוד פעם פרשת כי תישא, פרק למדלת, זה נמצא כאן בדף הסמוך, ששת ימים תעבוד ויום השביעי תשפוט, בחריש ובקציר תשפוט. זו הפעם החמישית. יש גם במן. יופי, שכחתי. הלכתי עד עשרת הדיברות. אז שש פעמים, עידו צודק. זה שש פעמים, נכון? יש גם במן, עוד לפני מתן תורה, כן? הציווי על המן. זאת אומרת שבתוך המרחב הקצר של ספר שמות, זה כבר הציווי השישי. זה באמת אומר דבר שאומר דורשני, בשביל מה צריך את הציווי הזה עוד פעם? ואם תאמרו מפני דבר שנתחדש בו, אז צריך לראות מה נתחדש בו, כן? אם כי זה אף פעם לא יהיה תירוץ מספיק. מה נתחדש בציווי הזה על שבת שלא נאמר לפני כן? לא תבערו אש, נכון? לא תבערו אש, לא נאמר לפני כן, פעם ראשונה שנאמר. אלא שהיא גוף הקשיא, זאת אומרת, אם התורה רוצה להגיד לא תבערו אש בכל משמעותיכם, בחידוש של שבת, היא צריכה להגיד את זה לפני כן, באחד המקומות שנאמר קודם.
אם בפרשת ושמרו, אם בכתיסה, בכל באחד המקומות, זאת אומרת, אם יש, כמו שהיא אומרת, למשל, בחריש ובקציר תשבות בפרק למדלת בכתיסה, פסוקים שנמצאים כאן סמוך, אז היא יכולה להגיד שם גם, לא תברו יש בכל משבותיכם, או משהו מעין זה. ואם היא לא אמרה את זה, לא שמה, ולא בפרשת ושמרו, ולא באף אחד מהפרשות הקודמות, אז למה היא אומרת את זה כאן? כבר, מה טעם לחדש דבר שיכול היה להופיע בכל אחת מהפעמים הקודמות, לפחות ברובם, שבהם השבת הופיע. אז גם זה בעצמו צריך שאלה. וכמובן, מעבר לזה שזה מופיע פעם שישית, שאלה ששאלו חכמים, מסכת חגיגה, דף יוד, ומקומות נוספים במדרש, מדוע מופיעה פרשת השבת עוד פעם דווקא כאן? זאת אומרת, בכל המקומות האחרים, כמעט, תכף נראה שלא בכולם, אבל בחמש משש, נכון? אם ספרנו שש בסוף זה, חמישה משישה מקומות, ההקשר של הופעת השבת הוא ברור. כאילו, ברור לנו למה השבת מופיעה. למשל, בפרק למדלת בכתיסה, אז יש ציווי של שלוש רגלים, זמנים וכו', והפתיחה בשבת, שהיא מועד מקודש להשם. כן? זה חלק מעניין הציווי שם. או בעשרת הדיברות, ברור. או במן, ברור. כאן, הציווי על השבת הוא צורם. כן? והיקל משה לקראת בני ישראל ואומר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. והציפייה שעכשיו יהיו דברים שהשם ציווה לעשות. במקום זה אנחנו מקבלים לא תבערו אש ולא תעשה מלאכה, כל העושה מלאכה יומת, שזה ציווי לא לעשות ולא ציווי לעשות. כך שיש משהו צורם בעצם הפתיחה, אבל כמובן העניין קשה, כמו שמעתי כבר חזל להעיר, מה נמצאת כאן שבת לפני מעשה המשכן? למה היא צריכה להיות? חזל למדו מזה יסודות חשובים לעניין מלאכות שבת, כידוע, בשנה שעברה עסקנו בזה בעריכות, שיש סמיכות העניינים בין שבת לבין משכן, מלמד את היסודות, את אבות הטיפוס של איסור המלאכה בשבת, מלאכות שבת, למתת אבות מלאכה כנגד מלאכות המשכן. כך העירו חז"ל. ועוד למדו, רש"י בחגיגה י' עמוד ב', שככה רש"י מבין את שיטת רבי שמעון, למדו שהרעיון של מלאכת מחשבת, שמגדיר את האופי של מלאכות שבת, בא מהמשכן, בגלל הסמיכות של שבת למשכן, שהרי בשבת לא כתוב אף פעם שצריך להיות דווקא מלאכת מחשבת, בשבת כתוב לא תעשה כל מלאכה, נכון? בכל המקומות, התורה אף פעם לא חורגת מהנוסחה הזאת. אז למה יש לנו כלל גדול במלאכות שבת, מלאכת מחשבת אסרה תורה, שהוא כאמור, הכלל הזה הוא לא כלל שמוסכם על כל התנאים, אבל הוא שיטה שנושא בגאון רבי שמעון כנגד רבי יהודה ורבי אליעזר וכו'. מלאכת מחשבת אסרה תורה, וכן אנחנו פוסקים להלכה, כן, שמלאכת מחשבת אסרה תורה. המונח מלאכת מחשבת הוא מונח שבא מתוך מלאכות המשכן, לעשות בכל מלאכת מחשבת. תסתכלו במשך פרשת ויקל, פרק למדהי, פסוק למדגי מל, שם זה כתוב. לגבי בצלאל בן חור, בן אורי בן חור, שכתוב, החרושת אבן לא תרשת, לעשות בכל מלאכת מחשבת. זה ההגדרה של מלאכות המשכן, שהן מלאכת מחשבת. הפירוש צריך להסביר, אבל בכל אופן חז"ל הבינו שההגדרה הזאת של מהות המלאכה במשכן נכונה ומתאימה גם לשבת. ולמה לקשר משכן לשבת? כי התורה קישרה, התורה שמה אותם אחד ליד השני. ואומנם מחלוקת תנאים אם דרשינן סמוכין או לא דרשינן סמוכין, כלומר דרשין סמיכות פרשיות או לא דרשין סמיכות פרשיות. ומי שזוכר, אני לא בטוח אפילו שדיברתי על זה בשיעור כללי, אבל אני בכל אופן זוכר שדיברתי על זה או לפחות כתבתי על זה, שזה מחלוקת תנאים, אם דורשים סמוכים או לא דורשים סמוכים, כלומר, האם דורשים הלכה מתוך סמיכות פרשיות או לא דורשים. מי הוא התנא שסובר דרשין הסמוכים? יש לכם ניחוש אחד. ניחוש אחד, אפשר להבין את זה מתוך הדברים שאמרתי עד עכשיו. מי התנא שאומר דורשים סמוכים? רבי שמעון. או, יופי, לפחות מתוך השיעור. ומי התנא שחולק עליו? רבי יהודה. רבי יהודה חולק עליו בהלכות שבת בכל מקום, כן? אז בהחלט יכול להיות שגם זה קשור כאן לעניין, כלומר שרבי שמעון דורש סמוכים במובן זה שהוא קורא את האופן שבו התורה הציבה את הפרשיות שלה, את ההקשר שלהם. והתורה צרפה כאן, וכאן זה מאוד מאוד בולט, זה לא סתם סמוכים, כאילו, יודע, אפשר להתלבט אם לדרוש, אני יודע, עבד עברי רק שבטו ייתן ורפו ירפש. זה רצף של נושאים בפרשת משפטים. פה אין שום סיבה ששבת תהיה, אלא אם התורה רוצה להגיד משהו על הקשר בינה לבין המשכן, נכון? זאת אומרת, אין שום טעם בזה. ולכן בצדק צריך לקשר בין שבת לבין משכן. כמובן עדיין אפשר לשאול מה התוקף ההלכתי של הקישור הזה, יכול להיות זה רק ברמה רעיונית, לא ברמה הלכתית. אבל רבי שמעון שלומד שכל מלאכות שבת הם רק מלאכת מחשבת,
דהיינו מלאכה שהיא מכוונת ומיועדת למטרתה, ולא מלאכה שנצחה לגופה, ולא דבר שאינו מתכוון וכולי, שיש לומדים אותו ממלאכת מחשבת, יש לומדים אותו דברים אחרים, לא משנה. לומד את זה מתוך סמיכות הפרשיות. ואנחנו צריכים להבין מעבר לעיקרון ההלכתי, שאותו רבי שמעון ממצא מתוך סמיכות הפרשיות של משכן ושבת, מה הסיבה הרעיונית, המהותית, שבגללה שבת נמצאת ליד משכן. כלומר, הקישור ההלכתי הוא תוצאה של זיקה מהותית יותר, שבאה לידי ביטוי דרך מערכת מושגים משותפת, זאת אומרת, למתת אבות מלאכה ומלאכת מחשבת. זה מה שעולה מתוך הדברים. אגב, אני אומר, דיברנו על זה גם ארוכות בשנה שעברה, אבל נזכיר גם שרבי אליעזר, שרבי יהודה, כנראה שחולק על רבי שמעון בכל מקום בהלכות שבת, שאב את שיטתו ממנו, רבי אליעזר חולק, לפי מה שלמדנו במסכת שבת, גם על העיקרון של למתת אבות מלאכה. זאת אומרת, גם זה לא מוסכם בין התנאים, ושנת שיטת רבי אליעזר, לפי פשוטה ועיקרה, היא שהמלאכות שאסורות בשבת הן המלאכות שאנשים עושים בעולם, כאילו מלאכות ההווה, מלאכות התרבות וכו', ולא איזה שדרה כאילו של המתת אבות מלאכה סגורות. וראינו שרב אליעזר מוסיף על המלאכות שהמשנה אומרת עוד 10 ויותר התוספת במקומות אחרים, כן? והעיקרון הוא תמיד שמלאכה שהיא מלאכה לפי דרך האדם והתנהגותו והחברה באופן כללי היא מלאכה, ולא רק מה שלומדים מהמשכן. טוב, עכשיו בואו ננסה להבין את כאילו אנחנו את הדברים, בואו ננסה להבין אותם ביסודם. כדי להבין אותם ביסודם צריך לפתוח את המפה עוד יותר. אני מזכיר מה השאלות שמאתגרות אותנו. הרישא והסייפא, הפתיחה והחתימה של ויקהל פקודי. שבת והתגלות בסוף, זאת שאלה אחת. שתיים, מה בכלל שבת עושה בפעם השישית בספר שמות, למה עוד פעם? שלוש, למה היא נמצאת ליד המשכן? מה טיבה של הזיקה הזאת בין שבת לבין משכן? ארבע, הפתיחה התמועה של התורה. ויקהל משה, זה הדבר אשר ציווה השם לעשות, אלה דברים אשר ציווה השם לעשות אותם, במקום לדבר על המשכן, שזה יבוא עוד רגע, אבל זה מדבר על שבת שהיא לא לעשות, ולא כן לעשות. בואו ננסה להבין את הדברים האלה. כדי להבין אותה, נסתכל באופן רחב יותר על גם על עניין השבת וגם על החלק השני של ספר שמות בכלל. קודם כל, נראה הפסוקים שספר שמות נחתם בהם, שראינו אותם קודם, פסוקי ההתגלות במשכן, יש פסוקים מקבילים להם בשמות פרק כ"ד, מיד אחרי מעמד הר סיני, אחרי ברית סיני, בסוף שמות כ"ד. כאן כדאי להחזיק את האצבעות, אצבע אחת בסוף ספר שמות, ושנייה בסוף פרק כ"ד, כדי לשים לב לדמיון. ויאמר, אדוני אל משה, עלה אליי ההר ואהיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאור אותם, משה רבנו נקרא, עלות להר סיני, עולה, אל הר האלוהים, ולזקנים אמר, מי בעל דברים ניגש עליהם. ואז כתוב כך, ויעל משה אל ההר, ויחס הענן את ההר. כנגד זה כתוב בסוף ספר שמות, כנגד ויחס הענן את ההר, מה המקבילה? ויחס הענן את אוהל מועד. נכון, אותה לשון, פה ההר ופה אוהל מועד. ואז כתוב, וישכון כבוד השם על הר סיני. איך כתוב בסוף ספר שמות? וכבוד השם מלא את המשכן. ויחס הענן וכבוד השם, נכון? ויחסהו הענן ששת ימים, שזה כבר אמרנו, ונוסף גם אחר כך כתוב, כי ענן השם על המשכן יומם, כן, כנגד זה. ואז כתוב, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן, תכף נשאל מה הפסוק המקביל לזה, אבל לפני כן נדבר על פסוק י' זין, הוא מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. איפה זה נמצא בסוף ספר שמות? כן, כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו, כן? ואש תהיה לילה בו, זה כנגד איזה מילים בסוף, כלומר, כשכתוב אש תהיה לילה בו, בסוף ספר שמות, למה זה מקביל בסוף ספר שמות, אש תהיה לילה בו? מי זו האש? לא, לא עמוד האש. האש תהיה לילה בו, לא, כן? במילים, כאילו במילים של התורה. התורה אומרת, יש אש בו במשכן, אש תהיה לילה בו. היא אמרה קודם שמשהו אחר נמצא במשכן. מה נמצא בתוך המשכן? נתייחס רק למילים, כאילו רק למילים של התורה, לא מילים שלנו. מה ממלא את המשכן? כבוד השם ממלא את המשכן. ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד השם ממלא את המשכן. כלומר, כשכתוב אש תהיה לילה בו, זה תיאור ויזואלי, פיזי, כן? של מה שרואים,
והתוכן הפנימי הוא כבוד השם מלא את המשכן. כבוד השם מלא את המשכן, ואש תהיה לילה בו. וזה בדיוק מה שכתוב בשמות כ"ד, הוא מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר. בסדר? זאת אומרת, כבוד השם מלא את המשכן, אש תהיה לילה בו, זה במשכן, ובהר סיני כתוב, הוא מראה כבוד השם כאש אוכלת. ככה רואים את כבוד השם, הוא מתגלה כאש. זאת אומרת, יש אש בפנים, ויש ענן שמכסה מבחוץ. כך הוא בהר סיני, וכך הוא באוהל מועד, וכך הוא תמיד. זאת אומרת, תמיד התגלות השם היא שבאופן הוויזואלי שלה, אני מתכוון, שנגלית לעיני ישראל, היא שיש ענן שאופף מבחוץ, ובפנים יש אש. כך גם עמד הר סיני, וכך בכל מקום. כבר נדמה לי שדיברתי איזה פעם, אבל נחזור עוד פעם. אחת, שגם עניין עמוד האש ועמוד הענן זה בדיוק כך. גם עמוד ועמוד ענן זה לא שני עמודים שהיו מתחלפים ביניהם, עושים החלפת משמרות, מצדיעים, ואז עמוד הענן היה הולך לישון, ועמוד האש היה מאיר בלילה או משהו כזה, אלא תמיד היה עמוד אש וענן. זאת אומרת שהייתה אש, שמסביב היה ענן. אז למה כתוב שהשם הולך לפניהם יומם בעמוד ענן ולילה בעמוד אש להאיר להם? זה לפי בחינת המסתכלים, ולא לפי בחינת הדבר עצמו. מי שרואה, מה הוא רואה ביום? ענן. ומה הוא רואה בלילה? אש. אבל תמיד זה עמוד אש וענן. זה תמיד אותו דבר. השם מתגלה באש מתוך ענן. ענן מסתיר, והאש היא גילוי כבוד השם. וירא אליו השם בלבת אש מתוך הסנה. שם בלי ענן, לכן יש בעליו, וזו התגלות הכי קרובה, פנים אל פנים, וכו' וכו'. אז זה עניינו. ראיה לדבר, יותר מרמז, ראיה לדבר, בהשמדת המצרים בים סוף, והיא באשמורת הבוקר, וישקף השם אל מחנה מצרים בעמוד אש וענן. למה לא יסתדר רק עם עמוד אש, לא יסתדר רק עם עמוד ענן? יסתדר. אלא באשמורת הבוקר, שאיש עד דמדומים, שרואים בה ירח ושמש, כוכבים, נכון, בשעות האלה, אז רואים גם אש וגם ענן באשמורת הבוקר. זה הכל, הכל לפי בחינת המסתכלים, זאת אומרת, לפי מי שמתאר את הדברים. על כן, התיאור של ההתגלות בסוף ספר שמות, באוהל מועד, והתיאור של ההתגלות בהר סיני הוא זהה כמעט לחלוטין, כמעט מכל בחינה. אלא שההתגלות שהייתה בשעתה במובן חד פעמי, היסטורי, באוהל מועד, עוברת עכשיו, בהר סיני, סליחה, עוברת עכשיו להיות קבועה ומתמידה באוהל מועד. זה מפרק כ"ד עד כאן. מה קורה בכל האמצע? הרי מה קורה מיד אחרי ומראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל? וידבר השם אשר ידבר בני ישראל ויקחו לי תרומה ועשו לי מקדש. מיד אחר כך, זה פרק כ"ה. ומפרק כ"ה עד פרק מ', זאת אומרת, כל החלק של ספר שמות, זה מהלך אחד שתכליתו לגרום לכך שענן, אש, התגלות השם, שקורא למשה לדבר אליו, כן? שנמצא בהר סיני, יהפוך להיות, כדבר חד פעמי, יהפוך להיות דבר קבוע ומתמיד באוהל מועד. זאת הדרך שספר שמות, ספר שמות הוא מהלך שהולך מכאן לשם, ולכן שתי הפרשיות האלה הן לא במקרה דומות. התורה רוצה לומר, תשימו לב, שאותו דבר שקרה בהר סיני, על ידי המשכן עתיד להיות דבר קבוע, כלומר התגלות קבועה ואפשרות לדיבור קבועה, באוהל מועד לדורי דורות. זה כל החלק של ספר שמות, זה כל עניינו. עכשיו נשים לב לעוד דבר, חסרנו דבר אחד, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. איפה יש ויקרא אל משה בסוף ספר שמות? יש גם, הרי פספסנו גם את זה, שנכון, השם קורא למשה רבנו, כן, והוא לא יכול לבוא, כן, אותו דבר, כן, אבל איפה יש ויקרא? הרי בסוף כ"ד כתוב ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. אז זה הפסוק הראשון של ספר ויקרא, פשוט צריך להפוך דף אחד, נכון? ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מאוהל מועד למור. מה זה וידבר השם מאוהל מועד? מה יש באוהל מועד, אמרנו קודם? כבוד השם, נכון? כבוד השם קורא למשה רבנו, בדיוק כמו שויקרא אליו ביום השביעי מתוך ענן, עמד הר סיני. זה פשוט צריך להפוך, לעבור לפסוק הבא. אבל זה כל המשמעות של ההתגלות. ספר ויקרא הוא המשך ישיר, המשך התמונה, ממש המשך התמונה. כלומר, לא רק שיש התגלות, יש דיבור, בדיוק כמו שיש בהר סיני. בסדר? לא רק הצד הוויזואלי, כאילו הנוכחות, ההשראה של הכל מה שהיא, אלא יש דיבור, יש התגלות בדיבור למשה רבנו. אז ההקבלה היא הקבלה גמורה, וגם מגדירה בהיטב את התכלית, את המטרה של ספר שמות. לפי זה בעצם מה היה צריך להיות? לפי זה היה צריך להיות שספר שמות הוא מהלך, נקרא לו ליניארי, של התקדמות, שבו נקודת המוצא היא ההתגלות בסיני, היעד או ההתגלות המתמדת באוהל מועד, והדרך היא מעשה המשכן. ככה היה צריך להיות ספר שמות באופן פשוט. אלא מאי, יש לפני יומיים, שבת, כן? היינו כולנו בקריאת התורה בתוך הדרמה של
חטא העגל, ודיברתי גם שבוע שעבר בשיעור, כן, באריכות. וחטא העגל הוא משבר גדול, שחוץ מהאפשרות שהעם ישראל יושמד וכולי, מעבר לזה, שכבר ערכנו בזה בשבוע שעבר, אפשר לומר שהדרמה הגדולה שמתרחשת בו סביב פרק למדלת, אחרי שכבר השם סולח, וינחם השם על הרעה שדיבר לעשות לעמו וכל זה, וגם מבטיח לישראל שהביא אותם לארץ ישראל, הדרמה הגדולה היא האיום על נוכחות השם בתוך ישראל. כמו שאמרנו שמשה רבנו כל תפילתו שמביאה בסוף הלוחות השניים וזה 13 מידות, זה אם אין פניך הולכים אל תעלנו מזה ובמי ודאי פה. אם אין פניך הולכים, זאת אומרת אם אין התגלות בקרבה בנוכחות שכינה, אנחנו לא רוצים את הפרויקט הזה, לא רוצים להיות שותפים בו, לא באנו לעולם. רק בשביל שנהיה עם ככל העמים, מדינה ככל המדינות, וכן הלאה וכן הלאה. אם אין פניך הולכים, אל תעלנו מזה, הרי נינה את כבודך. ובסוף, ויאמר, אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך אדוני, ילך נא אדוני בקרבנו, כי עם כשעורף הוא, וסלחת לעווננו, חטאתנו, נחלתנו. ילך נא השם בקרבנו. כל הסיפור, 13 מידות. זה הסיפור של חטא העגל. ולכן, כשאנחנו קוראים את ספר שמות עכשיו, מתוך המבט הזה, המצב הוא מורכב יותר. כי עד חטא העגל יש מהלך אחד, שבעצם היה צריך להסתיים בזה שמשה רבנו יורד למטה, מוסר את הלוחות, עושים את המשכן וזהו זה. אבל חטא העגל טורף את הקלפים ומאיים, כמו שאמרנו, על כל הפרויקט של השראת השכינה, שהוא תכלית החלק השני של ספר שמות. בגלל זה, החלק של ספר שמות נראה קצת אחרת. עכשיו נשתמש בלוח, זאת אומרת, זה לא ילך, נעשה את זה ככה. בואו נראה. נעשה את זה. אני שם את חטא העגל כנקודה המרכזית של ספר שמות, כן? בסדר? ככה, רואים? חטא העגל, בסדר? זה אמצע ספר שמות פרק למדלת. עכשיו, בואו נראה בקצוות, מה שאנחנו כבר יודעים. בקצה הראשון, בפתיחה, בסוף פרק כ"ד, זה התגלות השם בסיני. בסדר? בסוף, מה יש? התגלות השם באוהל מועד. שכפי שלמדנו, הם שתי התגלויות מקבילות לגמרי. בסדר? אוקיי? טוב, שתי התגלויות מקבילות לגמרי. זה אמצעים פרימיטיביים, מה לעשות? זה מה שיש לנו כאן. זה מקרן, משהו, אתם לא יכולים... אגב, אם מותר לי להגיד דבר תורה בשם אשתי, שממש אני חושב שזה רעיון מדהים, אמרה בשבת, אחד היצירות הכי מפורסמות בתולדות האומנות, זה היצירה של מיקל אנג'לו של משה רבנו. שראיתם אותה פעם אפילו בתמונה, הוא עושה אותה עם קרניים. נכון, יש לו, משה רבנו נראה עם קרניים פה. ולמה הוא עושה אותה עם קרניים? בגלל שגיאה בתרגום. שהרי כתוב בסוף פרשת כי תישא, כי קרן אור פניו, כן, ויראו מגשת אליו. ואת הקרן, המתרגמים הלטינים תרגמו משון קרניים, ומיקל אנג'לו טעה בזה ועשה אותו עם קרניים. כן? ומשם... כמו זאת השתבשה בפסל הזה, אחד הפסלים הכי מפורסמים בתולדות האומנות. למרות שזה כל כך יפה, זה לא סתם טעות, כאילו יש טעויות בלשון. וכאילו הלשון כאן מבטאת את כל העומק של הפער התרבותי. כי הקריאה שלהם, שלהבדיל, כאילו בין הקודש ובין החול, שלהם, זאת אומרת הנוצרים וכולי, הרי זה כל הקריאה הדתית שלהם, היא שצריך להיות איזה גשמי, כאילו שהרוחני מתגלה בו, דרכו, זה ביטוי פיזי. זה גם אמונתם השקרית, כאילו השגויה, כאילו של השילוש, וכל מה שקשור בזה, כאילו שהאל צריך להתגלות בגוף, בחומר. וכל התפיסה שהאלוהי צריך להתבטא במשהו מוחשי, ממשי, כאילו כאן במציאות. ולכן משה רבינו צריך להיראות פיזית, כאילו אחרת. והרעיון של רוחניות, זאת אומרת של פנים קורנות, שזה מה שהתורה אומרת, זאת אומרת ששכינת השם מאירה את פניו של אדם עד כדי כך שיש כזה זוהר, כזו רוח וכולי, ואתה רואה, כאילו מראה אלוקים על אדם, אתה לא יכול להסתכל עליו מרוב קדושתו, הוא רעיון שאין לו מובן, כאילו, כן, להבין את הדבר הרוחני הזה, כמו שהרעיון של משכן שאין בו כלום, שמה יש בו, כאילו, התורה אומרת אש וכולי, בסוף אנחנו יודעים, בסוף יש דיבור, כאילו, זה הסיפור, כאילו, שעניין ההתגלות הוא קשר רוחני, הוא קשר של תוכן, הוא לא קשר של גוף, הוא לא מובן להם, ולכן היו צריכים למצוא כל מיני תחליפים. ככה שזה מאוד יפה
שהביטוי האומנותי הקלאסי, כאילו הטעות הזאת, היא טעות אפילו למעלה מפרודיאנית, כאילו, היא כאילו ממש ביטוי של, של השגיאה התרבותית. סגור סוגריים, אנחנו ממשיכים במבנה. התגלות בהתחלה, התגלות בסוף, חטא העגל באמצע. עכשיו, מה ברור? ברור שהחלק המרכזי, תרומה תצווה, כן? זה סוף משפטים, בסדר? זה נגיד פרק כ"ד, וזה פרק מ'. עכשיו, באמצע יש לנו פרקים כ"ה עד למד ב', שמה יש בפרקים כ"ה עד למד ב'? ציווי המשכן, נכון? ציווי המשכן. מעולה. ויש לנו גם פרקים למד ה' עד מ', שמה זה? והקל פקודי, מה זה? הקמת המשכן, ביצוע והקמה, כן? ביצוע זה והקל, והקמה, הקמת המשכן, זה פקודי. בסדר? אבל, כן, רואים את המבנה? זה המבנה. עכשיו, בסדר? אתה רואה? אוקיי? אני עם זה. עכשיו, המבנה הזה הוא נכון, אבל חסר בו עוד משהו, ושהוא יעזור לנו לפתור את הסוד, את החידות ששאלנו בהתחלה. אחרי שהתורה מסיימת את הציווי על המשכן בתחילת פרשת כי תשא, בסוף הראשון של כי תשא, בואו נראה בפנים, היא מוסיפה עוד עניין. מה יש שם בסוף פרשת כי תשא? שבת. ויאמר השם אל משה לאמור, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמורו. כי אותי ביני ובניכם לדעותיכם לדעת, כי אני השם מקדישכם. שמרתם את השבת, כי קודש היא לכם, מחללי עמות יומת, כי כל העושה במלאכה ונכרתה נפשעים מקרב המאה. ששת ימים יעשה מלאכה ומשביע שבת קודש לשם, כל העושה במלאכה ושבת עמות יומת. ברית עולם ביני ובני ישראל, אותי לעולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ואין נפש. מבחינת תוכן הציווי, הציווי הזה דומה לציווי בעשרת הדיברות. שבת כאן דומה לשבת של עשרת הדיברות, היא שבת של בריאה, שבת בראשית, שבת שמזכירה את היחס שלנו לבורא עולם, יחס הנברא והבורא וכו'. מה נתחדש בפרשה זו על עשרת הדיברות? זה לא כמו בנגיד בכי תשא או במשפטים, שהשבת מקבלת אופק חברתי, למען ינוח שורך וחמורך וינפש בנמתך והגר. פה היא לא חברתית, פה היא דתית פר אקסלנס, נכון? היא ברית עם השם. מה התחדש? קראת, נכון? התחדש קראת, לא הכתוב שבת היא בקראת, נכון? חוץ מקראת, מה עוד התחדש? מה הרקע של הקראת? הברית, אמרתי את זה בטעות ששאלתי את השאלה, כן? מה שהתחדש, השבת היא ברית, אות וברית, נכון? מה שלא נאמר בעשרת הדיברות, אף כשהוא כאילו הרעיון היה ברור, אבל במיוחד המונח ברית הוא מונח משמעותי, והברית היא התשתית של הקראת. קראת יש כשיש ברית, זה מה שמייחד מצוות שהן בקראת. כן? משום שמה עניין הקראת? ונכרתה מהמאה. כלומר, שמי שאיננו מקיים את המצווה, הוא מפר ברית, ולכן הוא לא חלק מן הברית. כמו מילה, כמו פסח, ודומיהן. כאילו, זה המכנה המשותף. מילה ופסח זה מצוות עשה, אבל גם המצוות לא תעשה אותו דבר. זאת אומרת, זאת הפרת ברית. זה החידוש של, של שבת כאן. למה שבת מופיעה כאן אחרי המשכן? למה זה לא נאמר בעשרת הדיברות? למה זה לא נאמר במשפטים? למה שבת של ברית ושל קראת, שמרו בני ישראל את השבת, של קידוש הרבה, של שבת בבוקר, כאילו, למה השבת הזאת לא הייתה יכולה להופיע קודם? למה כאן פתאום התורה מצווה על שבת? אנחנו אומרים בהמשך שלא שווה כלום אם אתה לא מתהלך בינינו במשכן, אז המשכן זה הברית בסוף. זאת אומרת, אתה אומר יפה, שאני חושב שזה רוצה לומר, שאני מסליח טיפה אחרת, אבל אותו רעיון, כאילו שהמשכן, מה משמעותו? ועשו לי מקדש שכנתי בתוכם, זאת אומרת, הוא הביטוי הממשי של קיום הברית בחיים, בהיסטוריה, בהווה, יום ויום. מה זה, מה פרש דבר? ברית שחיים ביחד. כן? זה משמעותה של הברית. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אנחנו חיים חיים של ברית, כמו אחרי, דיברנו פעם, אחרי חופה, אחרי חתונה, כן? שחיים ביחד. והמשכן אומר שעם ישראל עושה מקום להשם, שישכון בתוכו, זאת אומרת שיהיה קיום, שיהיו חיים של ברית, והשבת, שגם לפני כן הייתה דבר חשוב וקדוש, עוד לפני שהייתה, וכו', אבל היא לא הייתה ברית, היא לא הייתה ביטוי של ברית, הופכת להיות המקבילה של המשכן. זאת אומרת, המשכן הוא גילוי של שכינת השם בתוך ישראל בבחינת המקום, העולם, כמו שהמקובלים אומרים, ושבת היא גילוי של שכינת השם בבחינת הזמן, שנה, כן, בבחינת שנה עולם ושנה. ונפש זה כמובן הגילוי בנפשות ישראל, כן, ושכנתי בתוכם, לא רק ושכנתי בתוכו. זאת אומרת שיש הקבלה ברורה
בין ההתגלות בזמן להתגלות במקום, והרעיון של הברית שמשמעותו קיום בקרבה, בזיקה, בקשר, הוא הרעיון שבא לידי ביטוי הן במשכן, הן בשבת. השבת מטפסת כאן עוד קומה, מטפסת כאן עוד שלב, והופכת להיות ברית. ולכן זה חותם את העניין, זה פרק למד ב', יש לנו אחרי ציווי המשכן, שבת. בסדר? רואים? ומיד אחרי חטא העגל, שמאיים, כמו שאמרנו, על כל הפרויקט, אבל יש אחר כך, סליחה, ילך נא השם בקרבנו, בתחילת פרשת ויקל, אנחנו שוב מוצאים את השבת. אוקיי? ויקל משה, כן, זה תחילת ויקל, כן? לא תבערו אש וכל העניין. זאת אומרת, מה יוצא? יוצא אם נעשה ככה, כן? ההתגלות בסיני והתגלות באוהל מועד הם המסגרת של כל הסיפור וגם התכלית שלה. ציווי המשכן וביצוע המשכן לפנים מזה, סליחה, לפנים מזה, כן? השבת ככה וחטא העגל. בסדר, עכשיו אפשר לעשות ככה, כן, רואים? חטא העגל וגם תיקונו, כמובן. עכשיו, עידו עונה לשאלה שהוא שאל. הוא בעצם שאל איך חטא העגל יכול להיות צי של כל המהלך הזה, אבל התשובה היא תשובה נכונה. זאת אומרת שחטא העגל נמצא במרכז לא רק בגלל שהיה משבר, אלא שחטא העגל, סופו, תיקונו, הרפואה שבסופו נותן את האפשרות שבאמת השם ישכון בתוך ישראל, למרות שהם כשעורף, למרות שהם כאלה וכו'. זאת אומרת שגילוי מידות הרחמים, 13 מידות, לוחות שניים שיש בהם שותפות של משה רבנו והקדוש ברוך הוא, הוא המפתח להפיכת הברית לקבועה ויציבה ולא מועדת למשברים ולנפילות וכו' בכל דור ודור. מבחינה הזאת אפשר להמשיך הלאה, ולהמשיך הלאה פירושו של דבר לחזור בדיוק למה שהיה קודם. זאת אומרת, לחזור לשבת, לחזור למשכן, ולחזור להתגלות, או להמשיך, כאילו, ולהגיע אל ההתגלות הקבועה, שהיא התגלות בברית. ההתגלות בסיני לא חייבה ברית. חד פעמי לא צריך ברית. התגלות קבועה, כן, רצופה, מתמידה, באוהל מועד, השם שוכן בתוך ישראל, דורשת ברית. בלי ברית היא לא יכולה להתקיים. זאת אומרת, מכאן לכאן אנחנו עוברים את כל הדרך. עכשיו, ממילא, מובן שהופעת השבת כאן היא לא איזה מאורה בודד, צריך להתייחס אליו כשלעצמו, אלא היא בדיוק אותו דבר שקורה בין פרשת ושמרו לבין המשכן, ובעצם התורה חוזרת אמנם בקיצור, תכף נגיד עוד משהו על אותו רעיון, לכן בעצם מה שנאמר בקיצור שאתה עושה מלאכה, ומה שביעה לכם קודש, כל העושה בו מלאכה, יומת, כבר החזרה על זה שבשבת יש בדין מיטה, כרת, כמו שהוא התבאר בפרשה הקודמת, בפרשת ושמרו, כי זה היסוד שדיברנו, מדוע יש כרת, מדוע יש מיטה, בגלל ששבת זאת הפרת ברית. ואחר כך מופיע גם לא תבערו אש בכל משבותיכם, שהיא תוספת כנראה, זה לא קשור לא באופן הכרחי לכל המהלך, שהיא תוספת שמופיעה בתוך ההקשר של הביצוע. זאת אומרת, לא תבערו אש בכל משבותיכם, לא היה צריך להופיע כאן, אלא אם עם ישראל הולך עכשיו לפרויקט גדול של עשייה, של חרושת, והוא הפרויקט של עשיית המשכן. ולא תבערו אש בכל משבותיכם, זה איסור מיוחד שהתורה אוסרת מפני שעכשיו ניגשים למלאכה רצופה, וזה מגדיר את מערכת היחסים בין המלאכה הזאת לבין הקדושה, לבין הציווי על השבת. אני לא רוצה להיכנס כל כך, אבל יודעים שמחלוקת עם עברה לחלק יצאת או ללאו יצאת, אני חושב יותר נראה מתוך הפרשה כאן, לפי פשוטו של מקרא, שהעברה ללאו יצאת. כלומר, שאיסור העברה שיצא מן הכלל, בא לומר שחוץ מהאיסורים שהם איסורי מלאכה מהותיים, כנגד מלאכת השם במשכן וכו', יש קיימים האיסורים שהם, קיים איסור, לא תבערו אש בכל משבותיכם, שהוא איסור לאו, כמו איסור ביום טוב, מפני שהוא ריבוי מלאכה, מפני שהוא מפתח לתעשייה וכו', אבל בעצם הוא לא עומד בעיקרון של מלאכת מחשבת, שהוא העיקרון של עשיית מלאכת המשכן כולו. למה? כי מה העיקרון של מלאכת מחשבת? שהאדם ניגש אל החומר ומייצר מוצר מתוך תכנון ומתוך כוונה. זה העיקרון של מלאכת מחשבת. ואדם שמבעיר אש לא מייצר שום מוצר, אלא שורף. אבל האש היא בסיס הטכנולוגיה, התעשייה, החרושת וכו'. ולכן התורה אוסרת אותה בעוד איסור. לא בכלל המלאכות כולם, ועל דעת רבי יוסי, חולק על רבי נתן, בתחילת כלל גדול שם, עין א' נדמה לי, שעברה ללאו יצאת, כלומר שזה איסור לאו, אבל לא איסור קראת, זה לא בכלל איסורי הברית של שבת. מה יש לנו עוד להגיד? הקשר בין משכן לבין שבת, נסיים בזה, אמרנו, הפתיחה והסיום, והקל ופקודי, בא לידי ביטוי בעוד שני אופנים יפים, מעניינים. אחד,
שכאשר מתוארת ההתגלות, כלומר שמשה רבנו מחכה להיכנס אל השם ואז הוא בא אל השם, היא מתוארת בממדי הזמן גם דרך שש ושבע, דרך שש בשבת. כן, ויחס הענן ששת ימים, כתוב בפרק כ"ד, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. זאת אומרת, גם המקצב הפנימי של ההתגלות, שמשה רבנו נכנס בבחינת מקום, עובד לפי הזמן. שש ושבע, שישה ימים משה רבנו מחכה, ביום השביעי השם מתגלה. מעניין שבהקמת המשכן יש שבע ושמונה. וזה שיעור אחר, לא עכשיו, אבל בהר סיני זה שש ושבע, כמו שישה ושבת. אנחנו יודעים שהיחס בין שש לשבע ושבע ושמונה הוא באופן כללי יחס מעניין, גם במילה נגיד. אנחנו מוצאים ששבע ושמונה, נכון? אישה כי תזריע ותמאה שבעת ימים, וביום השמיני ימול בשר אורלתו. גם בין מילה לשבת אנחנו יודעים שיש קשר, לעזר דמילה, קופלמת, קופלמת ג' שם, מי שזוכר זוכר, מי שלמד למד, יש קשרים. אבל כאן בפרשה שלנו, שש ושבע בהתגלות בסיני, שבע, שבעת ימי מילואים, ושמונה, היום השמיני של ההתגלות, באוהל מועד, כלומר, משהו קורה, כאילו, למבנה של הזמן, וצריך לחשוב על זה, אבל זה בשיעור אחר. הדבר האחרון, הוא שחזל כבר במדרש תנחומה העירו, אני רק חוזר על הדברים, מקשר אותם למה שאמרנו, חזל במדרש תנחומה העירו, שהתורה, כשהיא מתארת את מלאכת הקמת וביצוע המשכן, היא נוקטת בלשונות שמזכירים מאוד את הלשונות של, של מעשה הבריאה וכילוי מעשה הבריאה. דוגמאות לכך, זה דברי חזל בתנחומה, זה לא חידוש שלי, אבל זה נכנס בתוך הדברים, כשכתוב למשל, בכילוי המלאכה, בפסוק פרק למתת, פסוק למתבית, תראו רגע, שם בעיקר נמצאים הדמיונות המובהקים, פרק למתת, פסוק למתבית, ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, ואחר כך כתוב בפסוק ממגימל, ויר משה את כל המלאכה, כן? וכל פרשת הבריאה, ויר אלוהים, ויר אלוהים, ויר אלוהים את כל אשר עשה, כן, בסוף, ויר משה את כל המלאכה, ויר אלוהים את כל אשר עשה, והנה עשו אותה, ויברך אותה משה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, וכן לשון כילוי מופיעה בסוף, כמו שראינו, ויחל משה את המלאכה. זאת אומרת שהתורה מתארת את מלאכת המשכן כנגד מלאכת הבריאה האלוקית. מלאכת הבריאה האלוקית היא המפתח של שבת, ברור, כן? שיש להם עשה השם את השמיים ואת הארץ, יום השביעי שבת ואין נפש, אבל כן נמצא מימד המקום ומימד הזמן דומה משתי הבחינות. בחינת הזמן נכנסת לתוך המבנה של ההתגלות, שש ושבע בהר סיני, ובחינת המעשה, העשייה והשפיטה ממנה במשכן, בא לידי ביטוי בכך שהשבת, שהיא כנגד מעשה בראשית, מופיעה גם בתוך המשכן שמתואר כאילו נגד מעשה בראשית, וכשם שהשם ברא לו את העולם, כאילו, כן, להתגלות פה, לא נתבע הקדוש ברוך הוא לעשות את דירה בתחתונים, כך אנחנו בונים לו משכן כנגד מעשה בראשית, ועושים לו דירה בתחתונים, ואותו דבר עצמו הופך להיות בשבת, המרחב, מרחב האיסור, השביטה, המלאכה, שמזמין את הקדוש ברוך הוא לשכון בתוך הזמן, בבחינת שבת. זהו.